סוגרים אותה כשעה שעברת שרים לכם. קניתי מלא גומיות. מלא. קניתי כזה. ככה. יש לך כל הקומקום. זה המוחצים. זה נקרא. הנה ליאור הדיקה וקומקום כזה. 4 שקל. וזה עלה לי 5. קניתי כזה באיזה קיוסק. ראיתי באילת. היה לי גם לבן נאבד לי, הוא נפל לי בערך מתישהו, עלה לי לחצן שובר, ישראל לחצן הזה, גם בכיתה שלי הוא שובר. פעם אחת אמרה שאני ביקשה כל מי שיש את הלחצן הזה להביא לשולחן. כל כיתה כמה והביאה. כל כיתה כמה והביאה חוץ ממני. כנראה שלא, אני וכמה דרגות. וכמה דרגות. הלחצן, אני אעלה ל-722, מקשיבים לשופטים, התאפס ליום, הייתי על 18,000, התאפס ליום, הייתי בעיניי. אני חושבת מעולה רגע. כדור כמובן, כדור נייק, בביג של לס, ראיתי לכדור. היה אמורה להיות 80, עלה לי 40 במקום. זוגות גרביים, הם ביחד כולם עלו 40. בנייק אמיתי, אז 40 שקל כולם ביחד. לבן, שחור, אפור. קניתי זכוכית כזאת, לעיקול, כזה שנעשתי שיעשתי דוקטה. רציתי לבדוק אותה. באמת היה לי גם ירוק, אבל כי האמא שלי הרגעה לי את זה, אמרה היא תקבל אחד ולקבל. והיה ירוק ובעוד נתתי לפות ולקחה את ירוק. תראה, נמשיך. מישהי שואלת על זה ארטיבטיה שלנו עם דודורן. אני לא מדברת מבחינת שער. אני כן ילדה, אני הרבה ילדה. אני מחר שיעור בבית ספר. יש לנו גם שמש. ואני מלא אנרגיה, מלא. ואני שמה את זה וזה עוזר לי לאנרגיה. היה לי אחד כזה והוא נשבר. זה גם נגמר. הוא היה לי 8 שקל, מושלם פשוט. והלחצן הזה עלה לי יקר, 15 שקל. לא, או 10 והספגית עלה לי שתיהם עלו ביחד, הם ביחד. קניתי אז הם עלו לי 10 שקל נראה לי, לא בטוח. ודולר 8.40. קניתי ספרי, אז בואו נגיד לכם משהו, סבבה? היה לי בול כזה, יותר קטן, ב10 שקל קניתי בספורט או בעיר שלי. אז הלכתי, בדקתי, וקניתי ב10. ראיתי את זה, שזה קודל פי 1000 גדול ממה שאני קונה בסופר פארם. אותו דבר, אותו בול, אותו מחיר. 10 שקל, 10 שקל, אותו דבר. ככה עלה הדבר הקטן הזה, הוא היה בגודל כזה, חצי, רבע בגודל הזה כמעט. 10 שקל, אותו מחיר, וזה פי 1000 יותר גדול, פי 1000. כאילו אני מופתעת, זה לא אין בשוק הישראלי הזה. מופתע ממש. וליאור הדיקה, מי שאוכלי לך, לכו לי ליאור הדיקה. לכו. יש כל דבר. פסמים. אוכלי הרבה פסמים, כן? פסמים, מה הרבה? יש מלא פסמים, טיפוח, איפור, כל מיני דברים לילדים קטנים, כאילו תינוקות, טיטולים, מוכל, דברים לבית, ניקיונות, דברים כאלה, מלא. פשוט אין לי מה להגיד. הכל מושלם, נדיר לנו. שכחתי את מי. כאילו 10 שקל היה בבוסם, שנוק. מושלם.
כך נדיר, אני הולכת לתאר לכם את הריח. כך נדיר, וואי, חבל שאי אפשר להעריך את המצלמות, אבל לא פשוט נדיר. פשוט מושלם, עלה 23 שקל, זול ושווה, כי זה גם גדול. זה חיקוי, כן, חיקוי, אבל בכל זאת זה טוב, זה בוצם. אוקיי, בואו נמשיך. זה רדיו פרוצה. שזה זה מתחת לעיניים, צ'וקולט לא יש לכם פה? מתחת לעיניים, זה של טיפוח, כן? זה מתחת לעיניים. זה רחל מיץ תפולים. זה לא אוהבת את זה, כן, אוהבת תפול. תמיד זה ממש טוב לטיפוח, ומתחת לעיניים זה ממש טוב. ויש לי גם נסידה, אז לוקחתי פעמיים, שצריך גם את זה בשביל זה. רולר. ככה קוראים לזה, רולר. ככה. ואנחנו את זה גם יכול להיות שבשיחות פנים. ואז שמים את זה ככה, עם הרולר עושים את זה. ישמעו את זה והכל. ומה זה תולה אותנו? הנה, עוד שפתו ככה. ויש קצת קטן. וואי, זה פשוט מעניין, קניתי, זה עלה לי 9 שקל, זה היה לי 16, אבל בגלל שיש איזה שתי צדדים, בדרך כלל בצד אחד, ובגלל זה לא עולה קצת יקר, אבל זה ממש נעים, וגם יפה. זה קול. ממש אהבתי את זה, זה 9 וזה 6. הרולר 16 וזה מתחת לעיניים. אני ממש לא אוהבת את החברה שלהם. אני ממש אוהבת, קניתי את כמה מהחברה שלהם. ואני אעשה אחר כך עוד סרטון של כל הדברים שיש לי בחדר, חוץ מבגדים, כל פעם שיש לי בחדר, כי הרבה רוצו לראות. בסיר, היה לי, נגיד שבתוכבה שתקלו אני, הנה, תוכבה, תורן. ראיתי עוד אחד כזה שלא חייב לעבוד וכזה יותר קטן הוא מגיע לפה כזה ולתת הרבה לי זה נגמר בשנייה כאן הרבה משתמשת בו לא הרבה, אני הרבה כאילו אני שם קצת טיפור אבל אני הרבה פעמים משתמשת במשך קצת טיפור זה מים מסלעים, אבל זה מסיר פה, וכתאור ומראה תאור, ולהשתמש אחר כך להשתפרים את זה, זה ממש טוב שם, זה גם בטוח, זה מסיר כאלה, זה ממש מושלם, היה לי 22 שקל, נוסוף ולא רדיקל זה גם גדול, יש כאלה שקוראים הרבה בסופר אצלי, בעיר, קוראים לזה ב-40 שקל. אני עשית מה עוד קראתי? וגם שתפה עושים ואז עושים ככה, תלכנו אבל ואז עושים ככה אבל זה הכי חור
יותר לעלות. שאני כמובן בלימודים, אני בתשע, אני לא מטפל בעצמי, בלימודים קצת קשה לי, כי יש לי גם בעיות, כל אחד יש את המקצוע שלו עם הבעיות שלו. אני מסתכלים, גם יש מלא חולים, אני גם לקופון כפי. וכמעט כל שבוע. שני ברביעי זה תחום שישי ותשע. כל שבוע אני יכול. הרבה בקושי. אין קשה לי תמיד. אני עושה כמה סדרות תוכן, אבל גם יש לי לימודים והסדרה שלי גם חשובה לי, אבל גם אתם חושבים. אני לא קשבתי לי ותוכנים. וגם הייתי יכולה הרבה זמן עכשיו, שבוע וקצת. ונשאר את להבין אותי,